שלום, שמי סעדיה עוזרי ואני מנכ״ל זאפיקס, אפליקציית התפריטים הוויזואליים. כולנו מכירים את החוויה הלא נעימה כשמתקשרים למרכז שירות של חברה כלשהי ומתחילים לשמוע לזה הקש 1, לזה הקש 2, עם זאפיקס כל זה שייך לעבר. זאפיקס היא אפליקציה סלולרית שמציגה עבורנו בצורה ויזואלית את כל התפריטים. כשרוצים להתקשר לחברה מסוימת, פשוט מדפדפים בתוך התפריטים שלה, מגיעים ליעד שאנחנו רוצים ומשם האפליקציה כבר מחייגת עבורנו ומביאה אותנו לאן שרוצים. זאפיקס גם שומרת עבורנו את היעדים האחרונים שהתקשרנו אליהם. כך שבאים להתקשר בפעם הבאה לא צריך אפילו לדפדף בתפריטים, פשוט בוחרים את היעד והאפליקציה מחייגת עבורנו. זאפיקס היא בעצם פלטפורמה שעוזרת לחברות ולארגונים לשפר את השירות שהם נותנים ללקוחות שלהם. חברה או ארגון שמצטרפים לשירות של זאפיקס בעצם מאפשרים ל